הרחוב הזה, רחוב פושינקה, בעל החזות הכל כך סובייטית, מוליך אל עבר המתחם שבו קבור רבי נחמן מברסלב בעיר אומן. בעבר להגיע לכאן, למקום שהוא באמצע שום מקום בלב אוקראינה, הייתה משימה כמעט בלתי אפשרית. אפילו דבר מסוכן מאוד. אבל בשנת 1989 חידשו את המסורת לפי חסידיו של הרבי הנערץ עולים ופוקדים את קברו מדי שנה בראש השנה. בשנים הראשונות השתתפו באירוע כמה מאות בודדות של בני אדם, אבל בשנים האחרונות מגיעים לכאן, בכל ראש שנה, עשרות אלפי בני אדם. והשמחה גדולה. יש לי צדיק, אליו אני נוסע, רק הוא עושה תיקון לנשמה. אם גם אתה, אחי מתגעגע, בוא גם אתה, איתנו לאומן. אומן היא עיר תעשייתית ממש במרכז אוקראינה, בערך במחצית הדרך בין אודסה לקייב. חיים בה כ-90,000 בני אדם, ונדמה שמאז שנת 1991, כשאוקראינה הכריזה על עצמאות, אומן לא ניסתה וממילא לא הצליחה לנער מעליה את החזות הסובייטית המשמימה, שאין בה לא הוד ולא הדר. נחמן, מאומן. בשנת 1802 מגיע לכאן בפעם הראשונה רבי נחמן מברסלב. המקום הזה הוא המקום שבו היה לפנים בית הקברות היהודי העתיק של אומן. הוא משקיף אל העמק שם למטה, גיא ההריגה של עשרות אלפי יהודי אומן בפרעות תח ותת. כאן בבית הקברות היו קבורים כ-20,000 יהודים שנטבחו בפרעות של שנת 1768. רבי נחמן אומר לחסידיו, כשיגיע יומי, קברו אותי כאן. זה מקום טוב להיות בו. יש כאן עשרות אלפי נשמות של צדיקים. בשנת 1810 רבי נחמן עובר לגור באומן, ואחרי פחות משנה נפטר. הוא יהיה האחרון שהתאמן בבית הקברות היהודי של העיר. לקברו של רבי נחמן קוראים הציון, ולמבנה שמעליו קוראים האוהל. קברו את רבי נחמן במיוחד קרוב לגבול של בית העלמין, כדי שיהיה קל להגיע אליו. בזמנו היה פה שביל מספיק רחב בין הקברים, כשכמה כהנים יכלו להגיע עד קרוב לציון רבנו. נחמן מאומן, נחמן מאומן, נחמן מאומן, נחמן מאומן, נחמן מאומן, אין שום ייאוש בעולם, נחמן מאומן, נחמן מאומן. אני יודע שחלק גדול ממי שמגיעים לכאן לציון אל קברו של רבי נחמן עושים את זה בגלל הבטחה שהוא נתן, שהיא למעשה הבטחה די פשוטה. ההבטחה הפשוטה שרבי נחמן נתן זה שכל מי שיבוא על קברו ותן פורטה לצדקה עבור הזכרת נשמת רבי נחמן ויגיד 10 פרקי תהילים שהם התיקון הכללי, אז רבינו יתאמץ לאורך ולרוחב להציל אותו ולהושיע אותו ולתקן אותו. תספר לי קצת על המגוון של האנשים שמגיע לכאן. המגוון שמגיע לכאן, זאת אומרת, אני הבנתי שאתה עושה תוכניות על כל העולם. אז פשוט כל האנשים שאתה רואה בכל העולם, כולם מגיעים לפה. זה דבר מדהים, וזה הכוח של רבי נחמן מברסלב, שהוא מדבר לכולם. כולם באים לפה במטרה אחת, להודות לקדוש ברוך הוא ולהתקרב אליו עוד צעד אחד. אני רואה שיש פה קופסה אחת שכתוב עליה צדקה לצדיק, שאני מבין מה זה, וקופסה אחת שכתוב עליה קוויטלח? קוויטלח, זה ביידיש. קוויטלח. מה זה קוויטלח? זה פתקים ביידיש. מה זאת אומרת פתקים? זה אומר, אנשים לפעמים כותבים. לפעמים בן אדם לא יכול להגיע לפה, אז הוא שולח פתק. צדיק יסוד עולם נחל נובע מקור חוכמה, רבינו נחמן בן פייגה, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל.
אמן. הרבה אנשים רואים פה ישועות נפלאות, ממש דברים מסתדרים, גם בבריאות, גם בכלל וגם בנפש. רחמים, אז תספר לי, מה בעצם יש לך בבסטה? מה אתה מוכר כאן? חביבי, זה הבית מרקחת של הצדיק. הוא הרופא הכי גדול בעולם. זה הבית מרקחת שלו. הרפואה האמיתית שלנו היא ללמוד ספרד ולקיימם. זה תבלינים. אז מה אתה אומר? באת לעשות מקווה קטן, תיקון הכללי, פרוטה לצדקה, ואז חביבי רבנו יעשה איתך עם הנשמה שלך כאלה שעשועים ותענוגים שלא היו מימות העולם. רבי נחמן, נחמן מאומן, נחמן מאומן, רבי נחמן מאומן, רבי נחמן, נחמן מאומן. השם יברך אתכם בכל הברכות ובכל הישועות, ובעזרת השם שנראה אתכם פה על ראש השנה. בעזרת השם נראה אתכם עם זקן, ועם פאות, ועם כיפה ננה. ראש השנה ואומן אומן, אומן אומן, אומן אומן אומן, ראש השנה ואומן אומן, אומן אומן, אומן אומן. פארק סופיה הוא לא רק גן בוטני גדול ומעניין, הוא בעיקר פארק שנוסד על ידי אציל פולני עשיר בשם האהבה, עם הרבה אהבה, לכבודה של אשתו האהובה. תערובת ציורית של היסטוריה ורכילות מספרת שכשהגרף פוטוצקי ראה את סופיה הוא התאהב בה מיד, אף שכל אחד מהם היה נשוי לאחר. הוא התגרש מאשתו, שילם לבעלה של סופיה כדי שיתגרש ממנה, ואז נשא אותה לאישה והשניים גם הולידו לא מעט ילדים. כשמטיילים בפארק הגדול והיפה הזה, אי אפשר שלא להיזכר בעובדות ההיסטוריות. הגרף פוטוצקי בונה את הפארק, יוצר את האגמים ומניח בהם את הגשרים בסוף המאה ה-18, ורבי נחמן מברסלב מגיע לאומן רק בראשית המאה ה-19. כלומר, כשהוא מגיע לכאן, הפארק הזה כבר עומד על תילו. עכשיו, אם זוכרים את העובדה שהרבי המפורסם היה ידוע באהבתו הגדולה לטבע, וביכולתו לצאת לשוטט בו וגם להתבודד שם, בהחלט יכול להיות שהגיע לאחת מפינות הקסם או פינות החמד של הפארק הזה. אולי אפילו על הגשר הזה. אולי מכאן ההשראה למשפט הידוע, כל העולם כולו גשר צר מאוד, והעיקר לא לפחד כלל. אולי.